לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. אם אתם אוהבים מתוק כמוני ואתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, עכשיו זה הזמן ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב, להירשם לערוץ, להצטרף למשפחה המהממת והמתוקה הזאת. היום בערוץ שלי אני הולכת להראות לכם איך מכינים גלידת וניל מסטיק נוסטלגית של פעם, גם משלושה מצרכים, גם עם מסטיק אמיתי. אני הולכת להשתמש בתבנית גלים כזאת שקניתי במקסטוק. אז אם בא לכם להצטנן בקיץ החם הזה, פשוט תמשיכו לצפות. על אש בינונית נביא לרתיחה 250 מיל שמנת מתוקה וחבילת מסטיק בזוקה. נערבב מדי פעם ולאחר 5 דקות נסיר מהאש. נסנן את השמנת, כך נמנע מהמסטיק להיכנס לבלילה ועדיין הטעם החזק יישאר. נוסיף טיפה צבע מאכל ג'ל ורוד ונערבב לאיחוד. נכניס את השמנת למקפיא לשעה. לאחר שעה נקציף את השמנת מסטיק למרקם יוגורט. נוסיף 3 כפות חלב מרוכז ממותק. ונמשיך בהקצפה כמה שניות למרקם כזה. עשיתי שוב את אותה פעולה עם שמנת מתוקה רגילה, תמצית וניל ו3 כפות חלב מרוכז. נעביר לסקיות זילוף ונזלף בתבנית. אל דאגה, אם אין לכם תבניות ארטיק, אני אראה לכם אופציה נוספת. נדפוק את התבנית להוצאת בועות אוויר. ונחליק בעזרת פלטה. נשים מקלות ונכניס למקפיא ללילה שלם. אופציה נוספת, לקחת כוס קטנה, לזלף את הגלידה, לדפוק, לשים מקל ולמקפיא. לחילוץ, נטבול את הכוס לאחר ההקפאה במים רותחים כמה שניות. ופשוט נמשוך החוצה בתנועות סיבוביות. איזה יופי! ומהתבניות אנחנו פשוט לוחצים בזהירות ובמהירות ומשחררים. וטאדאם! גלידת מסטיק נוסטלגית ומושלמת. וואי וואי וואי! לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות איזה גלידה אתם הכי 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 אוהבים! למה את מתחילה את מבחן הטעימה בלעדיי? מה נראה לך? את מביאה לי ארטיק באמצע אוגוסט, את מצפה שאני לא אוכל אותו כאילו? ונעבור למבחן הטעימה! נכון, זה בדיוק כמו המקור? וואי, זה נדיר! זה חבט לי טוב עם המדים!